שמעו סיפור, לא תאמינו מה שאתם הולכים לשמוע. הכל ממוסמך. ב2.5.22 הובהל דניאל סגל, חמי, על ידי משפחתו לבית החולים, למיון קרמל, והגיע בשעה 2:56 בלילה, בשל קוצר נשימה. זה היה האבחון. בשיחה עם משפחתו נאמר שבעבר המטופל הביע רצונות בעבר לא להיות מחובר למכונת הנשמה. זה הספיק לבית החולים, לדוקטור ג'ואד, לדוקטור דאם שרמזי ולקיה ליליאן, לתת לו מורפיום וקטמין, ולגרום לכך בהסכמת המשפחה שכעבור 4 שעות בדיוק, בשעה 06:57, תחתם תעודת פטירתו. 4 שעות, איש חי, תאב חיים, שלא ידע לאן הוא הולך, הובל בידי 3 בנותיו ונכדיו ונכדותיו, שהיו בסוד העניין. חלק לפני, חלק אחרי, אך כולם בסוד העניין. והסבא האוהב הזה, האבא שכל כך אהב את כולם, לפחות למראית עין, הוא עבר מן העולם. ב2/2/2024, באותו בית החולים, גם הלכה אמי, רות לפס היקרה, לעולמה, באותה השיטה. לאחר אשפוז של כמה ימים בבית החולים, ולאחר שנלחמתי בכל צוות הרופאים לשמור עליה ולהחזיק אותה בחיים ולטפל בה, גיליתי ש2 נכדות שלה, אהובות, שקיבלו ממנה טבעות זהב ומתנות עוד בימיה האחרונים, בשווי של 59,000 שקל, לפי הערכת שמאי גמולב. היא כל כך אהבה אותם, אבל גם הם חיסלו אותה. כשאני ישנתי, הם המציאו טענה שהיא סובלת מכאב וצריכה הרדמה, צריכה הרגעה. רופאת בית החולים, דוקטור זיה, שיתפה איתם פעולה, וכך חלק מהצוות, וסיפרו לי בטלפון, בעת שנחתי בין משמרת שמירה לאחת לשנייה, שהיא סובלת וחייבת לקבל את המורפיום. רגעים אחרי שהוזרק לה המורפיום, ולי התברר שמדובר בתרופה שהורגת קשישים, ובעיקר בעת קשיי נשימה. היא לא מקלה עליהם, היא הורגת. טסתי לבית החולים, ניסיתי לעצור את הפעולה. פניתי לכל רופאי המחלקה. לא הסכימו לעצור. בשלב מסוים הסכימו לעצור, אבל כשהגעתי למחרת התברר שהאחיות ממשיכות להזריק את החומר תת-עורי, כבר לא ישירות לווריד. כלומר, בית החולים כמו רכבת דורסת שלא רוצה לעצור ולא יכולה לעצור, היא יצאה לדרך ולא עצרה, עד שאמא שלי היקרה נפחה את נשמתה. העובדה ש2 נכדות לחצו על צוות בית החולים
בלי רשות, בלי שום סמכות חוקית, לתת מורפיום ולהגביר את המינונים. היא מזעזעת, והדמיון שלה למעשה שעשו אמותיהם, בנותיו של דני, ההתאמה לאותה שיטה מזעזעת. לחשוב רק שלכאורה אמא של אחת הנכדות האלו חשבה לשכפל את הרצח הנקי, רצח ללא ראיות, בשיתוף בתי החולים שרוצים כנראה לפנות מיטות, ועשתה את זה תוך 2 על אבא שלה ועל אמא שלי. מדירה שינה מעיניי. אני מבין שהעובדה שבנותיי האהובות זרקו אותי ועזבו את כל מה שהיה פעם נחשב למשפחה, כבר הדליקה לי את כל הנורות האדומות ביחס למצבם והשליטה בהם, כי הם היו נורמליות למיטב הכרתי עד שקרה האירוע. לחשוב שהן ישבו לידה והחליטו לסיים את חייה על דעתם או בהוראה של מישהי שנתנה להם עד עכשיו הוראות מאוד טורפות, לא נותנת מנוח. בית החולים סירב לסייע לי לעצור את הרצח הזה. סירב גם לתת ראיות בדיעבד. אבל אצלי הכל מתועד. והבגידה הזאת של נשים באבותיהם, בבעליהם, היא בגידה שלא תסולח. ובאין משטרה בישראל, ובאין חוק בישראל, ואישה הישר בעיניה עושה, לא נותר לי אלא רק, לא נותר בעצם לעשות שום דבר. אין בתי משפט, אין משטרה, ואין מצפון, ואין מוסר, ואין ערכים, ואבא הוא פחות מדלי מים. ואני רוצה שתסעו את זה, כל המעורבות והמעורבים, תסעו את זה עד סוף ימיכם. סוף ימיכם תזכרו שאתם הרגתם את האבא שלכם ואת הסבתא שלכם, אמא שלי. ולרופאים שנשבעו את שבועת הרופא, אתם בית קברות, אתם קברנים.